לפני הטבלה על יום העץ, שהיום הוא יום העץ שבו מופיעים מחקרים על הנעשה בישראל, והנה מה שראינו בארץ, עיתון הארץ, אפשר לך זה, כ"ח כסלו, תשע"ד, שנה בדצמבר, ממש מהיום, והוא מביא חקר שחושף שנושא עץ המוהים הם מפיצים בישראל את המחלה. אם כן, לא ספק קשר ברור בין ההומוסקסואלית ובעברית משכם זכר למחלה. אם כן, טבלה מעניינת שדורון ביצו מצא אותה לפני הרבה הרבה זמן, ואנחנו מצאנו גם עוד כמה מילים נוספות שיש בהן לעורר על העניין. אם כן, מה שאנחנו רואים פה זה מה שדורון ויצור מצא, ממש משפט ארוך בדמות וירוס איידס, והווירוס כידוע זה AAUDV, HIV, והמעניין ביותר שזה מופיע בדיוק במקום שהשחית כל בשר דרכו על הארץ, וכפי שאומר המדרש, ממש היו חיים סחרים עם סחרים. ו עוד מאוד מעניין שמצא דורון ויצסון את התיאור של המחלה, שזה abbreviation AIDS immunity deficiency, שזה החיסון האימיוניטי הרוס, כן? ומעניין גם שאנחנו רואים אחר כך שפה יש פה מפגש מעניין של משכב זכר. חוץ מזה, כדור אנחנו יודעים שיש עניין של לצערנו כוחות שליליים של תאוות שהם בעצם אחרי העניינים האלה, וכאן מופיע הקליפה שזה לילית כידוע שהיא קליפת התאווה. אם כן, טבלה מעניינת כפי שאמרנו, באמת מתאימה למה שהמחקר גילה, שההומואים באמת הם בקרבם אחוזים גדולים של מחלת העץ. אם כן, ראה שמירת התאווה קדושה וצניעות, אני חבד דרך התורה, היא שתמנע מצבים קשים כאלה בישראל.